כן, כן, אין לך ככה, אני יכול לשים. לרשום לזוהר, מה המצב זוהר? תבין מה חזרנו את המונה אורך, סלח, את באינטרנט. יפה, הרבה לוגיקים. כן, יפה מאוד. מה אתה אומר? לא יודע, משמעותית פחות מחמש שניות. כן, כי אקסטרה, בגלל זה. כן. שירה ארוכה, שירה ארוכה, טוב, רחוק, תפסיק. ולהגיב, כן, לא סתם להגיע לחברים. יפה, לשמוע שאתה מעניש, יפה. ולענות, כן, לא להכניס את עצמך לפינות. יפה, תלמד. כן, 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 זה היה מעולה ימין הזאת. לא לעשות להם עליו, תמשיך. יפה, הוא בישת את המעניש את זה, אתה אומר. יפה, ותיזום, ותיזום. יפה, זוז ימין אחרי שאתה לא תראה כנראה. יופי, הוא בן, לא בגלל של ידיים, על החברים, עכשיו הוא בן. כן, יופי, שים עליו, אתה עובר. כי גם לחברים אתה עובר. יפה, ולא אומר. כן, יפה, או. ותמשיך אחר כך, תימוד גם, כן. קח את הידיים, שים אותו. יפה ויותר לא פיקים, אומר, על הידיים שלו, יפה, הוא יהיה. ותמשיך, הוא יהיה, שהוא נושא שאתה בועט. יפה, תשקול את הידיים שלך ובפנים יותר חכם, הוא יהיה. תראה איך אתה יכול לפתוח לו את הגוף, איך אתה יכול ליצור פתחים אצלו בעבודה. כן, ותמשיך, אומר, אתה חייב לעבוד, אומר. יפה, ולחץ, ואתה יוזם, אומר, תתרגל מעכשיו, יפה, אבל נמוך, תכניס לוגיקה כאן במשהו. יפה, ואתה יוזם, אומר, יפה, דקה עם עומר. יפה, דקה עם יפה, ועוד גל, עומר, עכשיו, תקשיב, עוד גל, לא לעצור. וכנס עם יד ימין, כן, יופי, ומיד אל החולים. בביתים? יש מגן? כן, אבל זה עבר מתחת. יהיה בסדר, תנשום. וגוף, עובר. יפה, יופי. היי, תעשה סיבובים, עומר. נכון, היא מפיקה, ברור. בסדר? אתה מחזיק כל כך לדברים, אני תיזון יותר שאני לא יכול ליזון. אם אני רואה הזדמנות, אני אומר לך, תכנס, אל תחשוב יותר. אני אומר אחד שאתה לא יכול ליזון. נראה לי שדנה. כן, נראה לי גם. אני אומר, הם עובדים יותר מהרגליים. יותר תנועות את המזירה, אחרי שאתה בועט. בסדר? סיבוב הבא אפשר גם? בשלום מהיר. לייסר במילה אחרת. שים עליו לחתך, יש לו קרב בשלום. וגוף אחת. ותחזיר עומר, כן? יופי. לאט, אליי גול. יפה. זה נמוך על הרגל. יפה אחד. יפה עומר. יפה, בעיניי. אחרי זה. יפה, יאללה אחרי הרגל. יפה. יפה, מנטו עמוק, עומר. על הדף, שהוא עולה לך, עולה לך, סטיק. כן, יפה, יותר רציף. תראה זה יופי. וקומבינציה. יד על רגל, פשוט. כן? יפה, ועוד גל עומר. כן, חיים מהלכים. כן, ההוא שלך אתה מצליח.
ולא תיכנס רגע. כן, יופי של לוקרוס. תראה יופי, אתה יודע להכניס את הרגע גם. יפה. יפה אחד. יפה, וידיים אומר. אסוף עם הידיים. אסוף. יפה, אסוף. יפה, אסוף לובי. אסוף לובי, כן. קוי, יפה, ולהמשיך. יפה, וידיים, ידיים, תחצר וידיים, יפה, וידיים לך. כן, נהוג, ראית נהוג, ראית כמה תנסות יפה? יפה, רק תמשיך. יופי, אתה רואה שאתה יודע להוציא מהפינה? יפה. תוציא, כשנבוא ואומר, פתח לעיניים, תוציא, חוזר. כן, יפה מאוד. לא, הוא כזה... אני ארדום את תחום מצב ראשון. ג'ם אומר, כן, ג'ם, יפה, לא פיק, יפה, הרבה לא פיקים, הכל היה שלא, כן, מעולה, יפה, יופי אומר, לאט לאט, תקציב אותו עם היד הקדמית, תחזים על הלואו-פיקים, חכם, אתה יהיה, תאחד את הסיפורים, יפה, יופי, לא נשאר לך להבין, יופי, אתה בעיקר, אתה מחזיר בעיקר, יפה, תנועה צידה אומר, תעג'ר טיפה, יפה, הרבה לואו-פיקים אומר. ג'ם אומר, ג'ם כל הזמן אומר, כן? יפה, הנה, זה מה הייתי כבר, יפה. ואיפה לא פתאום אומר, צריך את המיטר. יפה, והוא קדמי אחת, כן? זו שמאלה אומר, זו שמאלה. קדמי, עכשיו. יפה, לאט. והוא פישט איפה המיטר, לאחורי עכשיו. יפה. רגע. יופי. רק פה עמוק, מהחברים. כן, יופי ממש טוב. זה זו סקולה, עומק. כן, יפה. יופי. זה, נקד. יפה. זה ריגה. טוב. יפה. לא בודים. אתה ביצים? יש לי מגע עוד. כאילו לא, הייתי משאיר את אותי פנימה. תגידי לה כבד לך, תקמילי, אתה עובר מדמים. כן, עובר מדמים, זה החבר. טוב. בסדר, ואתה יודע להוציא מכות עם ג'וב בחזרים, בטח שאתה יודע. תראה איזה אופן עשית פה. הנה, מהצד, בסיבוב שני. אפשר הרבה אוויר או... קצת, כי אני לגמרי מאוד. היית נראה בסדר. לא לשדר אף פעם חולשה. אוי, יפה מאוד. גבוה יהיה, אתה מפעיל לא עושים. Oh,